טוב, היום אני בוחר, היום אני אעשה כמו שכתוב מכירות ומציאות. אני בוחר, אני כאילו קונה, ואתם תראו כל מה שאתם תדעו. אוקיי, דקה, אני רוצה רק שאתם תראו פרפקט, אתם תראו עכשיו. הבא, אני עכשיו נייד, זה קצת קשה. אוקיי, רואים, בסדר, אני נגמור עכשיו. כתוב מה שכתוב בו. כל מי שמשחק באונליין קונקיואר או קונקיואר אונליין, שידבר איתי בסקייפ. שם מאור XXX. אוקיי, מזכיר מאור XXX. דקה, כי כל מה שהוא עושה לוקח דקה. הצעות הם באם ישראל, שחקן פול, לא משנה, אולי אפשר להגיד גם משפחה פולית. האם שחקן פול, סטים, נייטים, קיצקץ, מציע. נייטים, קיצקץ, מציע טוב. אוקיי. אוקיי, אני מציע, אוקיי. עצות, אתם יודעים כבר. גם אני מציע ב-MU אולטימייט V יכול לפתוח שרתי MU. וגם אני מציע אחסונים 3 ג'יגה 4 ככה ופלוס עזרה אישית בטלפון, או שעזרה יפה, עזרה אישית, אני מזכיר, עזרה אישית או טלפון, או כמו שכתוב פה בסקייפ. פרטים למעלה, אתם יודעים שפרטים למעלה זה כמו שנראה, רואים פה כתוב כל מי שמשחק בקונקיואר אונליין שידבר איתי. הפרטים למעלה, אוקיי, כל מי שמשחק בקונקיואר אונליין, אני מזכיר, שידבר איתי בסקייפ. מאור XXX 12, בבקשה, מאור XX 12. לא אמא. אוקיי, טוב, אז יאללה ביי.